שלום, אני לבנה מטקפורס ואני נמצא במטבח נץ המדבר בערד. בסרטון הזה אני אראה לכם איך להשתמש במחסנית המעולה של T-Trigger תוצרת כחול לבן יחד עם מערכת מנטיס. בכל אימון יבש, לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו כמובן פורקים אותו, מטטבים אותו ואנחנו מרחיקים את התחמושת. בשביל להשתמש במחסנית שלנו אנחנו רוצים לקחת הדק קדימה ולהכניס את המחסנית בצורה אסרטיבית. מכאן אנחנו יכולים להתחיל לעבוד. שימו לב שהנקייה הראשונה תמיד תהיה קשה, ולאחר מכן אנחנו יכולים להמשיך בעבודת הדק רציפה. כמובן גם נוכל לעבוד על חידוש קשר. שימו לב, בשביל לעבוד עם המערכת והאפליקציה אנחנו צריכים להיכנס להגדרות ולבחור במצב סירט, לא בדרייב ולא בלייב.